תושבי קריית גת היקרים, השנה שחלפה הייתה רצופת אתגרים למדינת ישראל ולעיר קריית גת בפרט. לצד האירועים הללו, גם העיר קריית גת עברה שינויים משמעותיים. עם כניסתי לתפקיד ראש העיר, הצבתי מספר מטרות מובילות, ואני שמח שיחד איתכם ויחד עם שותפיי לדרך, הצלחנו בזמן קצר להציג תוצאות והישגים משמעותיים. שמנו את החינוך בראש. חנכנו מוסדות חינוך חדשים, גם בחינוך הרגיל וגם בחינוך המיוחד. הובלנו מהפכת תרבות עם אירועי קיץ שלא נראו כמותם בעירנו. הצלחנו להוזיל את הארנונה בשטחים המשותפים ולהיטיב עם תושבי העיר. אישרנו תקציב משמעותי המוקדש כולו לשיפור איכות החיים של התושבים בעירנו. החזרנו לפעילות את קבוצת הכדורסל העירונית ונמשיך לחזק את כל ענפי הספורט, הפנאי והקהילה בקריית גת. ערב ראש השנה תשפ"ה, אני מאחל לכולכם שנזכה לשנה חדשה ומתוקה, לשנה של תקווה וניצחון גדול על אויבינו, לשנה של צמיחה ושגשוג, שנדע לשים את כל המחלוקות בצד ונפעל באחדות ובאחווה. יחד נמשיך לבנות את קריית גת ולהגיע להישגים חדשים. שהקדוש ברוך הוא ישמור על חיילינו ושנזכה לראות את אחינו ואחיותינו החטופים שבים הביתה במהרה. שנה טובה קריית גת.